כבר עוברת לידיים ערביות, עוד לפני הכרזת המדינה היא כבר מתחילה בבעיות, והיא מחזיקה מעמד בידיים מצריות שממשיכות להטריד את נגבה עד התשעה בנובמבר. בין לבין יש שבעה ניסיונות להתגבר על המפלצת בגבעה שלא עולים יפה ברובם של אנשי גבעתי, אחת של יפתח, ובסופו של דבר מי שגובר עליה מקבל באמת את הכבוד הראוי על זה, הוא אלוף יצחק שדה, המח"ט, אז עוד לא אלוף, מח"ט של חטיבה 8 המשוריינת, שהזכרנו את סימן טוב גנה כי הוא אחד מחייליה. עם הגדוד שהלכת. כן, והם באו מכיוון, הרעיון שלו היה בניגוד למה שעד אז עשו, הוא בא ואמר בוא נראה מה היו המכשלות. ואני קודם כל לא אגיע בלילה כמו כל האחרים, אני אגיע באור יום, אבל אני אגיע ממערב למזרח לקראת ערב, ואז השמש מכה בסנברים את כל המגינים שיושבים פה על המגדל ועל הגג של המשטרה. הכוח מגיע מאזור שתכף נעבור בו, בחריץ הקרקע שבין נגבה לבית הקברות החדש לבין הגבעה שכאן של עיראק סוידן המשטרה. הוא נשלח בגלים, גלים גלים, לא כוח מאוחד אחד, אלא גלים גלים כדי שההסתערות לא תעצור, למרות הקורבנות שיש בשלבים הראשונים. משולבים בו גם כוחות של טנקים, לא רבים מדי, אבל גם כוחות של טנקים, ריכוך גדול ארטילרי, ובארבע בערך יוצאים לדרך, ותוך מספר שעות המשטרה בידינו, למעשה מ-113 מגבעת ארנון שנפלה עוד קודם, זה 9 בנובמבר, הם ב-17-18 באוקטובר, מדווחים שרואים מצרים נמלטים, במשקפות הם רואים 113 ממול שם, מתחילים להימלט אחרי 40 ומשהו דקות של קרב, מתחילים כבר להימלט. אחרי כמה זמן יש פיצוץ אדיר בתוך המשטרה, פגיעה כנראה באיזשהו חומרי נפץ שלהם או משהו כזה, הנה הפיצוץ. אבל למה יש עשן ואש? למה יש עשן כזה? תגיד שאנחנו התחלנו, אנחנו הרעים. זה דים של מים. בכל אופן, מה שכן, מה שהנשק הסודי שרצו להשתמש בו וחשבו שזה יציל את המצב כמו בצפת, זה הדוויטקה. אבל הדוויטקה שהביאו לנגבה הייתה תפוקה, היא לא ירתה והפעולה הקודמת לפני שמונה נכשלה. בכל אופן, הסיפור של יצחק שדה נגמר במעמד הזה. לשמחת לב כולם, צה"ל, ראש הממשלה, אנשי נגבה בוודאי, כאן יוצא מפקד המשטרה שעלה לדרגת קולונל, זמן קצר לפני זה, נדמה לי בדר, והוא יוצא ומודיע על הכניעה של המשטרה לאנשי צה"ל, והוא מועבר לכיס פלוג'ה ומשוחרר, והמשטרה הופכת לשלנו. אז בתקופה הזאת כבר למעשה, זה כבר אפילו אחרי שבאר שבע משוחררת. זאת אומרת, הקרב כאן קורה משהו כמו שבועיים אחרי שאפילו באר שבע כבר משוחררת, משלטי הצומת, הכל נקי כבר לכיוון הנגב. עדיין העצם בגרון הזו הייתה תקועה פה מעל נגבה, עדיין המשיכה להטריד. ברוך השם, 9 נובמבר, יצחק שדה ברעיונות הנכונים, עם כוח נכון, גבר על המקום, וזהו. וזה בעצם נגמר העניין של קרבות נגבה. אחרי יומיים ארגנו שולחנות על הדשא, כבר לא היה, על מה שפעם היה מרחב הדשא, כר הדשא של מרכז הקיבוץ, הביאו אורחים מהמפלגה כמובן, מהממשלה, מגדים של צה"ל שהיו, שברובן כבר פרשו, ועשו טקס של אלפים שמתואר ביומן של נגבה ולא נקרא לכם אותו, ובהם, ולאורך הערב עם זיקוקי דינור צד ואורות, קיבלו אפילו מברק ברכה מהנרי מורגנטאו שהיה עד מלחמת העולם השנייה שר האוצר האמריקאי והוא יהודי כמובן, טל שחר מורגנטאו, כן? ואבא שלו בעצם טל שחר, והוא כותב שאני שמח לשמוע בחדשות אצלנו באמריקה שסוף סוף דולקים האורות ואין יותר ההפעלה בנגבה, סוף סוף דולקים האורות בנגבה, סוף סוף החיים מתנהלים מעל פני האדמה ולא בתוך פני האדמה,
וכדי לחגוג את זה אני שולח לכם צ'ק. להתחיל את השיקום, מעשה השיקום של הקיבוץ. זהו, אין לנו יותר מדי זמן, אז אנחנו...